שלום, קונת סטוק מאתר גאדג'טי, מאיפה 2014 בברלין. אנחנו בדוכן של סמסונג, עם הסמסונג גלקסי אלפא, סמארטפון השגול הקומפקטי החדש של סמסונג, שהיה די מצופה בגלל שהוא מגיע עם ייצור חדש, מדובר מכשיר שעשוי מסגרת אלומיניום, מה שזאת אומרת שהוא מרגיש הרבה הרבה יותר איכותי ביד. אפשר לראות כאן את הקצוות החרוטים והנוצצים שנמצאים בצדדים, מאוד מאוד קל, מאוד נוח לאחיזה, הוא רק 115 גרם, בגלל שמדובר במכשיר יחסית קטן, שגם מתחרה של אייפון 6 מן הסתם, בעל מסך בגודל 4.7 אינץ', ברזולוציה קצת מאכזבת של 720p, זאת אומרת 1280 על 720, המסך מסוג HD סופר אמולד, המכשיר מרגיש מאוד מאוד מהיר, זאת בזכות מעבד מרובע ליבה, קסינוס 1.8 ג'יגהרץ, יש גם מערך של 4 ליבות נוספות של 1.3 ג'יגהרץ, בגלל זה מדובר מעבד סך הכל של 8 ליבות, בטכנולוגיית הביג ליטל של ARM, זכות מאוד מחשמל, 2 ג'יגהבייט זיכרון פנימי, סוללת 1860 מAh, כמובן יש את חיישן טביעות האצבע ומאחור חיישן הדופק. המכשיר מצליח מאוד מאוד להרשים בייצור שלו, האחיזה שלו מאוד מאוד נוחה, הוא באמת קליל, מערכת ההפעלה פשוט טסה, מאוד מאוד נהירה, גם זה שהמכשיר מגיע עם רזולוציה יחסית נמוכה מאוד תורמת לביצועים, דווקא דבר טוב, אבל חייבים לציין שלא רואים כזה הבדל משמעותי במסכי פול HD אליהם אנחנו רגילים. אז סך הכל השמות שלנו ממש טובה מהגלקסי אלפא, ויכול להיות שמדובר במתחרה די ראוי לאייפון 6. אז אני הייתי רצה לדוק מאתר גאדג'טי, מהביתה של סמסונג.